בא מולך רכב, נכנס בך, אתה שואל את עצמך רק שאלה אחת, זה אני או לא אני? בסדר, תחשוב. מי זה אני או לא אני? מה? אל תתחכם, זה אני או לא אני, לא יודע, תשאל רק את השאלה הזאת. לא, זה לא עזוב. מה זה לא עזוב? אני טוען שאפילו זה שאתה אומר זה אני וזה לא אני, גם זה כבר בעיה. כי המוח שלך מבדיל בין דבר לדבר, אז אתה אומר זה לא אני, זה בעצם אני חסר לי משהו. הבנת אותי? מה אתה רוצה? אתה רוצה לחשוב פחות? כן. אוקיי, רע לך לחשוב? כן. אוקיי, אז למה פחות? למה לא להפסיק בכלל? אני רוצה פחות. כמה זה פחות? תגדיר לי, כמה זה פחות? אני רוצה, נגיד, לשבת. 50% מהם לחשוב, נגיד, לא 100%? כן. נגיד חצי שעה, אם אני רוצה חצי שעה עכשיו, לא לחשוב. אוקיי. ואחרי חצי שעה איך אתה תחזור לפה? מי יחזיר אותך? לא, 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 לא לחשוב בכלל, אלא... לא, לא, לא לספר לעצמי. ומה לעשות בחצי שעה הזאת? פשוט להיות נוכח. מה, בחצי שעה הזאת אתה תחשוב על משהו? פשוט לשבת, לא לחשוב. אז מה יהיה בחצי שעה הזאת? חצי שעה הזאת? לא להיות קיים? פשוט להיות מודע למה שקורה. אתה תהיה מודע למה שקורה. להיות מודע למה שקורה. מה זאת אומרת, נגיד לראות חדשות ורק לראות בלי לחשוב על זה? כן, לא, לא, לשבת לבד בשקט. פשוט להיות נוכח, להיות... אם אתה רוצה לשבת לבד בשקט זה מאוד קל. כן, אבל להיות פשוט נוכח לראות מה קורה וזהו, לא לתת פרשניות. פשוט לדוגמה נגיד עובר חתול, נגיד עבר חתול, זהו. כן, לא לתת פרשניות ולא לחשוב על סיפורים. ולא לחשוב על דברים מעבר או מעתיד. לא, אבל איך אתה יודע שעבר חתול, אם לא חשבת על שום דבר מעבר או מעתיד, איך אתה יודע שזה חתול? ראיתי שעבר חתול, הבנתי שעבר חתול, אבל אני לא אתחיל לפרש את זה. אז תחליט שאתה לא מפרש יותר דברים. פשוט, לא, אבל איך לא לחשוב על העבר ועל העתיד? אבל אי אפשר לא לחשוב. לחשוב רק על ה... אבל אין משמעות לו. הדקה האחרונה של העבר. כן. של העבר, אגב. של העבר ולא של העתיד. רגע, חכה, דקה האחרונה של העבר, כן לחשוב? כן. אוקיי. ולזכור מה היה... רגע. רק על הדקה האחרונה. ולזכור מה היה בדקה האחרונה? בשביל לזכור מה היה בדקה האחרונה ולייחס למשמעות, המשמעות של זה ביחס למה שהיה לפני שתי דקות. אם נגיד אתה זוכר שקרה משהו לפני דקה, הרי מאיפה אתה זוכר את זה? כי אתה אומר, זה קרה לפני דקה ביחס למה שקרה לפני שתי דקות. מה שקרה לפני דקות, ביחס לפני שלוש דקות. אז אתה חייב לזכור עד סוף אחורה. לא. מה אכפת לך? תגיד, למה אתה רוצה לחשוב פחות? כן, למה? למה? מה האינטרס שלך בסיפור? כי אני רוצה לחשוב. מה? כי אתה חושב שיש לרגע הזה כוחות? אתה חושב שיש כוחו של הרגע הזה? לא, כי יש מחשבות שמציקות. אז תגיד שיש מחשבות שמציקות, חייב לא לחשוב עליהן. זה תשאל שאלה אחרת. לא... יש מחשבות שמציקות לך? כן. אתה רוצה לא לחשוב עליהן? כן. יפה. כל פעם שמציקה לך מחשבה, תשאל את עצמך האם אני בטוח ב100% שהיא נכונה. אם אתה תעשה את זה, היא לא תופיע יותר. או תופיע פחות, ואז תעשה יותר ויותר, היא לא תופיע יותר. אני רוצה להיות נוכח. רגע, שמעת את התשובה? זה לא מספק אותך? לא. למה לא? מה, להגיד אם זה נכון ב100%? כן. למה זה לא מספק אותי? כן, מחשבה לא תעלם. אתה ניסית את זה? כן. מתי ניסית את זה? רגע, אבל לא רציתי שהיא תענה, רציתי שיהיה פחות. כן. אוקיי, נו. אני יודע. הבנתי מה אתה רוצה, רגע, רק אתמול ניסית פעם ראשונה את השיטה הזאת? כן. חשבת על זה לבד אתמול? לא. לא, בדיוק צירוף מקרים, בדיוק אני אומר לך אתמול, ניסיתי את זה אתמול. היה את זה בשיחה אחרת. אני מקשיב, רגע, אני אקשיב. כן, מקשיב. חייבים לחשוב? לא חייבים. לא חייבים לחשוב. אתה יכול לא לחשוב אם אתה רוצה. לא לחשוב לגמרי, לא לחשוב באופן... אפשר לחיות פחות? או שאתה חי או שאתה מת? לא יודע, זה לא אותו דבר, זה לא אותה שאלה. אני רק שאלתי שאלה אחרת.
שאתה חי או שאתה... או שיש לך שני תפוזים או שיש לך שלושה, נכון? או שיש לך שניים וחצי, נכון? אבל לא שיש לך שניים, או שניים וחצי. עכשיו יכול להיות שיש לך כמעט שניים, אבל זה לא שניים. זה לא אותו דבר. אין קשר. אין קשר, זה היה רק שאלת השכר. רציתי להטעות אותך, אני שמח שקלטת שאין קשר. הלאה. אז מה השאלה? מה אתה רוצה? השאלה היא... אתה רוצה פחות לחפור לעצמך בראש בשיפוטיות, נכון? אז אני מסביר לך שיטה תשובה אחרת עכשיו, שזה לא מה שניסית לעשות אתמול. מה שניסית לעשות אתמול זה לא עובד, שיטה מקולקלת, וקלטנו, עושים לך שיטה חדשה. אתה צריך כל דבר שעובר לך במוח שאתה חושב שהוא טוב או רע, להגיד מי אמר שזה טוב, אולי זה רע, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב. אם אתה תחפור בתרגול הזה הספציפי, לאט לאט תתחיל לעבור לך מחשבות ליד הראש, וכשעבור החתול, אתה תגיד, אמר חתול, זה לא טוב ולא רע. זה הכל. אתה צריך לחסל את השיפוטיות שיש לך בראש, או להנמיך אותה או להחליש אותה. איך מחלישים שיפוטיות? אני יודע שבכל פעם שקופץ לך משהו שהוא טוב, אתה אומר, אולי זה רע, משהו שהוא רע, אולי זה טוב, למה זה טוב, למה זה רע, למה זה רע, למה זה טוב, מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע. אוקיי? כשאתה עושה את זה, המוח שלך מתרגל לא להיות שיפוטי, זה הכל. הבנת, אדוני? עכשיו, אל תנסה לשפוט את מה שאני אומר. אל תנסה להגיד אם זה טוב או רע, אם זה נכון או לא נכון, אם זה עובד או לא עובד. פשוט, או שתעשה את זה, או שאל תעשה את זה, וזהו. הבנת? אה? זה מה? דבר, דבר. דבר, דבר. למה אתה חושב שזה עובד? מה שאתה חושב? זה לא עובד, זה בסך, אבל זה הדבר האחרון שאתה יכול לנסות לפני שתגלה סופית שזה לא עובד, ואז לא תשאל יותר את השאלה. אז אי אפשר, אדם? אי אפשר. אבל אתה רוצה להיות בטוח שאי אפשר, נכון? אז נתתי לך שיטה, לבדוק. איזה שאלות אליהם, למה אני חושב שזה עובד? אני מסביר לך שזה עובד. אתה רוצה עכשיו לתת לך עוד הרצאה נוספת למה זה עובד? אמרת שאתה ממהר. מה? תחשוב, זה דבר הגיוני. אם אתה תרגיל את המוח שלך, אתה רואה חתול, אז המוח שאומר, זה טוב שהוא עובר, זה לא טוב שהוא עובר, אני רוצה שהוא יעבור, אני לא רוצה שהוא יעבור. אם כל פעם שהמוח שלך מנסה להגדיר דבר כטוב או כרע, אתה תבדוק למה זה לא רק טוב, למה זה לא רק רע, המוח שלך יתחיל לראות דברים שהם לא טובים ולא רעים. אתה מבין מה אני מסביר לך, אדוני? כי אם אתה לא מבין, אני יותר לא אקרא לך, אדוני, ואז אולי תתחיל להבין. יש לי שאלה לא קשורה. לא קשורה לנושא הזה? זה, סיימנו עם זה? סיימנו עם זה? אני מחליט. לא, אני שאלה. האם אתה מסוגל? אני לא מסוגל. למה לא? אני לא מסוגל. אתה מסוגל לחצי שעה לא לחשוב. לא, אני לא מסוגל.